אחיי ואחיותיי, ידידיי אזרחי ישראל, אני מלא הערכה עמוקה לכל אחד ואחד מכם שהגעתם לכאן הערב מכל קצות הארץ, מהגליל ומן הנגב, מיהודה ומן השומרון, מערי החוף ומיישובי השפלה, מהגולן ומירושלים, בירתנו המאוחדת שלעולם לא תחולק עוד. יש כאן רוח גדולה, רוחו של עם ישראל, הרוח היהודית, הרוח הציונית, הרוח שלנו. עכשיו ידידיי, באתי לכאן הערב כראש הממשלה של כל העם, של אלה שלא מסכימים איתי וגם של אלה שמסכימים איתי, והם רבים רבים בציבור. אני מכבד את כולם, אני מחויב לשמור על הביטחון של כולם, ואני מחויב להבטיח את עתידה של מדינתנו האחת והיחידה. מדינתו של העם היהודי היא מדינת ישראל. ידידים יקרים, אני מבקש מכולכם לשמור על ויכוח פוליטי ענייני כפי שמתחייב במדינה דמוקרטית, בלי הסתה, בלי אלימות, בלי פרובוקציות. אני גם מקווה שהערב לא יהיו פרובוקציות, אבל אם יהיו כאלה, אל תגררו אחריהם. שמרו על כבוד המעמד, שמרו על האחדות, כי אנחנו דוגלים באחדות ישראל. אנחנו דוגלים באהבת עם ישראל, ארץ ישראל, מורשת ישראל. ולכן אין לנו חלק בדברי הבוז למתנשאים שהושבעו בכיכר הזאת רק לפני שבוע. הגדירו אותנו כמנשקי קמעות, אחר כך הוסיפו מנשקי מזוזות טיפשים. ואני מבקש לשאול, מה בדיוק הבעיה בלנשק מזוזות? ממתי זה חטא? כן, אנחנו שומרים על מסורת ישראל. כן, אנחנו מאמינים בערכי הנצח של עם ישראל. כן, אנחנו פועלים להבטיח את עתידו של עם ישראל בארץ ישראל. ואומר לכם דבר נוסף, ידידיי, אנחנו שומרים על אחדות ירושלים. אנחנו בונים בירושלים. ונכון, זו אינה דרכו של השמאל, זו אינם דרכם של ציפי ובוז'י. הנה, לפני כמה חודשים הכרזנו על בנייה נוספת בשכונות היהודיות של ירושלים. אתם מריעים, אבל ציפי לבני, המועמדת המוסתרת של השמאל לראשות הממשלה, ציפי לבני גינתה את ההחלטה שלנו לבנות בשכונות היהודיות בירושלים. ואני שואל, אם יהודים אינם יכולים לבנות בירושלים,
איפה הם יכולים לבנות? והנה מה שאמר המועמד השני של השמאל לראשות ממשלת ישראל, בוז'י הרצוג. אני מצטט: אני רואה את ירושלים כמשמשת שתי בירות פוליטיות. במזרח ירושלים, תקשיבו טוב, במזרח ירושלים תקום בירת המדינה הפלסטינית. לא פחות. עכשיו הם מטשטשים, הם מנסים להסתיר, אבל זאת העמדה האמיתית שלהם. ובכן, הדרך שלנו אחרת. אנחנו שומרים על ירושלים, על כל חלקי ירושלים, בריבונות ישראל. אנחנו לא נסוגים, אנחנו לא מתקפלים. ואני אומר זאת גם מול הלחצים הגדולים ביותר. ומי כמוכם יודעים איזה לחצים, באיזה לחצים עמדנו בשנים האחרונות. גם מול הלחצים הגדולים ביותר, אנחנו מציגים את האמת של עם ישראל בפני העולם כולו, כפי שעשיתי לאחרונה בקונגרס בוושינגטון. כשיש איום קיומי על עמנו, ראש ממשלת ישראל חייב להתייצב בשער, גם אם הדבר כרוך באי הסכמה עם הממשל של הטובה בידידותינו. כך פעלתי כראש ממשלת ישראל, וכך אמשיך לפעול, בעזרתכם ובעזרת השם. אני מבקש להודות לאזרחי ישראל הרבים על תמיכתכם בדרך שאני מוביל. אני רוצה להודות לכם, חבריי ראשי המפלגות, על תמיכתכם. יחד אנחנו מתייצבים כאן כתף אל כתף לפני בחירות גורליות. בבחירות הללו מתרחש משהו שתחילה הוסתר, ועכשיו אני בטוח שכולכם מודעים לו. הון עתק, אין מילה אחרת, הון עתק, מוזרם מחוץ לארץ, לעמותות השמאל ולעמותת V15 במטרה אחת: להחליף את שלטון הליכוד בראשותי בממשלת השמאל של ציפי ובוז'י בתמיכת המפלגה הערבית המאוחדת. ותשימו לב, שימו לב ידידיי, המאמץ הזה מתרכז במסר אחד: רק לא ביבי. ותשאלו את עצמכם, למה הם עושים זאת? הם עושים זאת כי הם יודעים שכל עוד אני הוא ראש הממשלה, וכל עוד הליכוד בשלטון, המחנה הלאומי בשלטון, וכל עוד הליכוד בשלטון, לא נחלק את ירושלים, לא יהיו ויתורים, לא יהיו נסיגות. ולכן יריבינו משקיעים מאמץ כביר כדי לפגוע בי ובליכוד, כדי לפתוח פער בין מפלגתי הליכוד לבין מפלגת העבודה. ואם לא נסגור את הפער הזה, קיימת סכנה אמיתית שממשלת שמאל תעלה לשלטון. ידידיי, הסכנה הזאת קיימת למרות שרוב הציבור לא רוצה את ציפי ובוז'י כראשי ממשלה בישראל, ורוצה לראות אותי ממשיך כמנהיג המדינה, כראש הממשלה. אבל צריך לראות את המציאות כפי שהיא. כשאין לנו 61 ממליצים, וכרגע אין לנו, גודל הפער בין המפלגות המתחרות על ההנהגה יכול להיות גורם מכריע
בשאלה מי ירכיב את הממשלה הבאה. זהו מאבק גורלי, מאבק צמוד. חובה לסגור את הפער הזה, ניתן לסגור את הפער הזה. ובכל מקרה, אני מבקש להעביר חד משמעית. הבית היהודי יהיה שותף בכיר בממשלה שלנו, ואין זה משנה כמה מנדטים יקבל. ידידה, אני יודע שיש תעמולת זווים אדירה נגדנו. מבחינת יריבנו, כל האמצעים קשרים להכפשתנו, כולל הטענה השקרית כאילו הממשלות בראשותי לא עשו דבר. אין דבר יותר רחוק מן האמת מאשר האמירה הזאת. הנה עברנו טלטלה אזורית כבירה באזורנו, כשהאסלאם הקיצוני שוטף כל פינה, ופעלנו בתקיפות, באחריות, בשיקול דעת, לשמור על ביטחון מדינת ישראל ועל ביטחון אזרחי ישראל. ומול טלטלה כלכלית כבירה, שהעולם לא ידע כמותה כמעט 100 שנים, טלטלה שהקריסה כלכלות שלמות באירופה, שמרנו ואף הצמחנו את כלכלת ישראל. אבל זה לא משנה לשמאל ולשותפיו בתקשורת, ואתם יודעים שיש רבים כאלה, מבחינתם אם לא פינית, לא עשית. אבל ראו כמה דברים עשינו. הענקנו חינוך חינם מגיל 3, העלינו את שכר המינימום 2 פעמים, נתנו טיפול שיניים חינם עד גיל 12. אבל מבחינת השמאל, לא פינית, לא עשית. אנחנו מחברים את הנגב והגליל למרכז באמצעות רכבות, כבישים, קשרים, מחלפים. אנחנו בונים אלפי דירות באשקלון, באשדוד, בקריית גת, בבאר שבע, ביוקנעם, באפולה, בדימונה. אנחנו פותחים תחנות רכבת בנתיבות ובשדרות, סוללים את הרכבת לבית שאן ולאופקים, דברים שלא נעשו מאז קום המדינה. אבל מבחינת השמאל, לא פינית, לא עשית. יצרנו מאות אלפי מקומות עבודה, הורדנו את האבטלה לרמה הנמוכה ביותר מזה עשרות שנים, הורדנו את מחירי החשמל, המים, האינטרנט, את מחירי הטיסות. אבל מבחינתם, לא פינית, לא עשית. אנחנו מורידים את צה"ל דרומה, בונים בית ספר לרפואה בצפת, בית חולים באשדוד, מפריחים את הנגב והגליל, ובנינו גדר בגבול מצרים שבלמה לחלוטין את ההסתננות הבלתי חוקית לישראל. הישג כביר. אבל מבחינת השמאל, לא פינית, לא עשית. אז הנה האמת, ידידיי, הנה האמת. לא פינינו וגם לא נפנה. אבל עשינו הרבה, ויש לנו גם עוד הרבה מה לעשות. אני משוחח עם זוגות צעירים, עם משפחות, עם חיילים משוחררים. יש להם טענות צודקות ביחס ליוקר הדירות, ביחס ליוקר המחיה, והבטחתי להם שנטפל בזה כפי שטיפלנו בנושאים האחרים שאיש לא טיפל בהם מאז הקמת המדינה. וכאן אני פונה מכאן למשה כחלון, שאומר שהוא איש המחנה הלאומי. ובכן, איש המחנה הלאומי לא ממליך ממשלת שמאל. אני קורא לו להצטרף אלינו כשר אוצר בממשלה הבאה, כדי שנעבוד יחד כדי להוריד את מחירי הדיור ויוקר המחיה, כפי שהצלחנו יחד להוריד את מחירי הסלולר בממשלה הקודמת. ידידיי, זאת היא התוכנית שלנו: לדאוג לביטחונם של אזרחי ישראל, לפתח את כלכלת ישראל, לדאוג לרווחתם של אזרחי ישראל,
לבנות את ארץ ישראל, לשמור על מדינת ישראל. ידידיי, שואלים אותי כל הזמן, גם הבוקר, איך אתה עומד מול מסע ההתקפות וההכפשות שהוא חסר תקדים. מאבי ומסבי למדתי דבר יסודי. העם היהודי בן כ-4,000 שנים, 2,000 שנים נלחמנו להישאר על האדמה הזאת, ועוד 2,000 שנים נוספות נאבקנו כדי לחזור אליה. ועכשיו עלינו לשמור על ארצנו מכל משמר, לשמור על מולדתנו ההיסטורית, לשמור על ארץ ישראל, לשמור על ירושלים. זה מה שנותן לי את הכוח להמשיך ולהנהיג את עם ישראל. זוהי השליחות שלי וזוהי השליחות שלכם. ידידיי, בעוד יומיים ניקרא לדגל. כל אחד מכם הוא חייל במערכה הזאת. להם יש V15, לנו יש צו 8. להם יש V15, לנו יש את העם. לא הכסף יכריע, אלא הלב, הנשמה, האמונה. ויש לי אמונה גדולה בכוחו של עם ישראל. אנחנו גאים בעם שלנו, אנחנו גאים במדינה שלנו, אנחנו גאים בחיילים הגיבורים שלנו. ומתוך האמונה הזאת, נלך מבית לבית, מרחוב לרחוב, משכונה לשכונה. נבוא בהמוננו אל הקלפיות, בעוצמה ובהתלהבות, לכונן ממשלה לאומית חזקה ויציבה. כדברי ישעיהו הנביא, איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק, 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 ונתחזק, ויחד נביא את הניצחון. תודה רבה לכם.